למה את לא מספסל, גינרת? לחץ Yeah.
כן, כן, שרי. לעמוד. Thank you.
שלנו, שלנו. Careful!
Japanese. Go, go, go. Yeah, go!
מה יהיה? שיפוסים היו כל הזמן.
מחזיר את הגול להוא. היי, סופק. עם הבנות שלי פה בביתה.
Thank you.
יד! פה שרים, שימי לב! שימי אוף סייד, לי! עכשיו! יס! גוד! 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 מלא! רגע! לא, אנחנו נחליפים קדימה!
Thank you.